פרק מ. וידבר אדוני אל משה לאמור, ביום החודש הראשון באחד לחודש תקים את משכן אוהל מועד, ושמת שם את ארון העדות, וסקות על הארון את הפרוכת, והבאת אל השולחן, וערכת את ערכו, והבאת את המנורה, והעלית את נרותיה, ונתת את מזבח הזהב לקטורת לפני ארון העדות, ושמת את מסך הפתח למשכן, ונתת את מזבח העולה לפני פתח משכן אוהל מועד, ונתת את הכיור בין אוהל מועד ובין המזבח, ונתת שם מים, ושמת את החצר סביב, ונתת את מסך שער החצר, ולקחת את שמן המשחה, ומשחת את המשכן ואת כל אשר בו, וקידשת אותו ואת כל כליו, והיה קודש. ומשחת את מזבח העולה ואת כל כליו, וקידשת את המזבח, והיה המזבח קודש קודשים. ומשחת את הכיור ואת קנו, וקידשת אותו, והקרבת את אהרון ואת בניו אל פתח אוהל מועד, ורחצת אותם במים. והלבשת את אהרון את בגדי הקודש, ומשחת אותו וקידשת אותו וכיהן לי. ואת בניו תקריב, והלבשת אותם כותונות, ומשחת אותם כאשר משחת את אביהם, וכיהנו לי, והייתה להיות להם משחתם לכהונת עולם לדורותם. ויעש משה ככל אשר ציווה אדוני אותו כן עשה. ויהי בחודש הראשון בשנה השנית באחד לחודש הוקם המשכן. ויקם משה את המשכן, וייתן את אדניו, ויישם את קרשיו, וייתן את בריחיו, ויקם את עמודיו. ויפרוס את האוהל על המשכן, ויישם את מכסה האוהל עליו מלמעלה, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקח וייתן את העדות אל אהרון, ויישם את הבדים על הארון, וייתן את הכפורת על הארון מלמעלה, ויבא את הארון אל המשכן, ויישם את פרוכת המסך, ויסך על ארון העדות, כאשר ציווה אדוני את משה. וייתן את השולחן באוהל מועד, על ירך המשכן צפונה, מחוץ לפרוכת. ויערוך עליו ערך לחם לפני אדוני, כאשר ציווה אדוני את משה. ויישם את המנורה באוהל מועד, נוכח השולחן על ירך המשכן נגבה. ויעל הנרות לפני אדוני, כאשר ציווה אדוני את משה. ויישם את מזבח הזהב באוהל מועד לפני הפרוכת. ויקטר עליו כתורת סמים, כאשר ציווה אדוני את משה. ויישם את מסך הפתח למשכן, ואת מזבח העולה שם פתח משכן אוהל מועד, ויעל עליו את העולה ואת המנחה, כאשר ציווה אדוני את משה. ויישם את הכיור בין אוהל מועד ובין המזבח, וייתן שמה מים לרחצה. ורחצו ממנו משה ואהרון ובניו את ידיהם ואת רגליהם, בבואם אל אוהל מועד ובקרבתם אל המזבח ירחצו, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקם את החצר סביב למשכן ולמזבח, וייתן את מסך שער החצר, ויכל משה את המלאכה. ויכס הענן את אוהל מועד, וכבוד אדוני מלא את המשכן. ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו הענן, וכבוד אדוני מלא את המשכן.
ובהעלות העמם מעל המשכן, יסעו בני ישראל בכל מסעיהם. ואם לא יעלה הענן, ולא יסעו עד יום העלותו. כי ענן אדוני על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו, לעיני כל בית ישראל, בכל מסעיהם.